האמת הפשוטה היא שעד לרגע זה החמאס לא הסכים לתנאים הבסיסיים ביותר של המתווה. בעוד שאנחנו לא הוספנו אף דרישה למתווה, חמאס הוא זה שדרש להכניס בו עשרות שינויים. הוא לא נסוג מדרישתו שישראל לא תוכל לשוב למלחמה. הוא דורש מאיתנו לסגת מציר פילדלפי וממעבר רפיח, צינורות החמצן שלו שיאפשרו לנו להתחמש ולהתעצם מחדש. וחשוב לקבע את העיקרון שאנחנו לא יוצאים משם. החמאס גם לא מוכן לאפשר שום מגנון שיבדוק וימנע מעבר של אמצעי לחימה ומחבלים לצפון הרצועה, והוא עושה את כל זה כי הוא רוצה להשתקם ולהתאושש ולחזור שוב ושוב על טבח השבעה באוקטובר, כפי שהבטיח לעשות. מדינת ישראל נמצאת במלחמה רב-זירתית נגד ציר הרשע של איראן. אנחנו מכים בעוצמה בכל אחת מזרועותיו. אנחנו ערוכים לכל תרחיש, הן בהגנה והן בהתקפה. ואני חוזר ואומר לאויבינו, נגיד ונגבה מחיר כבד על כל מעשה תוקפנות נגדנו, מכל זירה שהיא.